בסדר. טוב, אז שלום לכולם, אנחנו ממשיכים בפסקה נוספת בכוחות הנפש, והיום אנחנו רוצים לדבר על השכל והרצון, השילוב שבין השכל והרצון, מה צריכה להיות מידת היחס בין שניהם. אז יש לנו פסקה שהיא קצת ארוכה, אבל היא לא קשה, היא תהיה קשה ליישום, אבל היא לא קשה תהיה להבנה. בואו נראה את הפסקה ונסביר אותה, ונביא אפילו הרחבה ממקום אחר, ונביא דוגמאות והמחשות, עד שנוכל ככה לסגור את כל המהלך הזה מהפסקה. אז בואו נראה את הפסקה בפסיכולוגיה של מעלה, עמוד 113. העולם הפנימי צריך הוא להיבנות תמיד, ולהשתכלל בלא ערף, עוד יותר מהבניין התמידי של העולם החיצוני. נקודה. נסביר. כלומר, יש תנועה אנושית. כל עוד התנועה האנושית היא בריאה, אז היא תנועה אנושית של התקדמות. זאת אומרת, העולם הפנימי זה התקדמות ממסלול אחד, ויש את התנועה התמידית של העולם החיצוני. אז בואו ניתן דוגמאות. מה זה העולם החיצוני? יש שאיפה להתקדם, האנושות. פעם הייתה פרימיטיבית וגרו במערות, והיום אנחנו חיים בבניינים עם חשמל ומעלית וכו'. זו התקדמות תמידית של העולם החיצוני. אבל צריך לשים לב שיש גם את העולם הפנימי, שזה עולם הרוח, עולם הנפש, או אצלנו גם יהיה עולם הנשמה. אז הוא אומר, צריך לשים לב איך שני העולמות האלה, גם העולם הפנימי צריך להיבנות תמיד, ולהשתכלל בלא ערף כל הזמן, ועוד יותר מהבניין התמידי של העולם החיצוני. זאת אומרת, כדאי גם שזה ילך בהקבלה. ככל שהעולם החיצוני הולך ומשתכלל, והאנושות מגיעה לגבעים של עד המאדים והירח, ומגיעה לשכלולים טכנולוגיים עצומים, בתחבורה ובתחבורת מידע, ובאין סוף תחומים של רפואה וכלכלה, בקיצור, בכל התחומים של העולם החיצוני, העולם הולך ומתקדם, הולך ומשתכלל, ועוד בשנים האחרונות בצעדים עוד יותר גדולים ומשמעותיים במהירות שבהם. יחד עם זה, הוא אומר, צריך לשים לב שעוד יותר ובמקביל צריך להיות את הפיתוח של העולם הפנימי. למה? כי אחרת, אז יהיה לנו רק מגרגר, העולם הולך ומשתכלל חיצונית, אבל הוא לא מקבל את חוט השדרה הרוחני שלו, או המוסרי שלו, ולכן אנחנו יכולים להגיע לעיוותים, כמו שאנחנו יכולים לראות בעשרות שנים האחרונות, נכון? הגלוג של התפיסה הקומוניסטית, של השלטון הקומוניסטי וסטלין וכו', והמחנות ריכוז של הנאציזם, בסדר? אז אלו שתי תופעות שהעולם התקדם מבחינה חיצונית, אבל היה חסר לו גם את ההתקדמות מבחינה פנימית. ולכן הוא אומר, עוד פעם נקרא את המשפט, העולם הפנימי צריך הוא להיבטמית ולהשתכלל בלא ערף, עוד יותר מאשר הבניין התמידי של העולם החיצוני. בסדר? כלומר, העולם הפנימי צריך להיות באיזה פור על ההתקדמות של העולם החיצוני. העולם הפנימי צריך להיות בפור על העולם החיצוני. בסדר? זה דבר שצריך להיות מהות בעולם. עכשיו, מזה אנחנו כבר יכולים בעל פה לגזור לעצמנו, זאת אומרת שגם האדם באופן אישי צריך ללכת על אותו כיוון. זאת אומרת, האדם הולך ומשתכלל, הולך ומתפתח מבחינה חיצונית, הוא גדל 3 קילו, 4 קילו, ואחרי כמה שנים הוא כבר שוקל 40 קילו, ואחר כך 80 קילו, והוא נהיה גובה 1.80 מטר, בסדר? אז העולם החיצוני שלו הולך ומשתכלל ומתפתח, הוא בונה מערכת של שרירים ועצמות וכו', בסדר, הולך ומתפתח. אבל במקביל צריך להיות עוד יותר שימת לב איך העולם הפנימי שלו הולך ומתפתח בהתאמה. והעולם הפנימי זה עולם המחשבה, עולם הרצונות, עולם השאיפות, עולם הערכים, עולם האידיאולוגיות, כל זה צריך להתפתח בהתאמה להתפתחות החיצונית של האדם. בסדר? אני מדבר כרגע באופן כללי, איך העולם מתנהל, אבל אנחנו צריכים לשים לב, גם אנחנו באופן פרטי, איך אנחנו צריכים לשים לב שאנחנו מתפתחים בהתאמה. ניתן דוגמה להמחשה, לא רק בגיל שהאדם גודל ומתפתח,
גם ברוחב שהוא הולך ומתפתח. אז פעם הייתה לו הכנסה חודשית של איזה מזכורת מום, שהוא עבד באיזה עבודה להבטחה נגיד, זאת הייתה ההתפתחות החיצונית הרוחבית שבו, אבל אחר כך הוא הלך והתפתח במשך השנים, ועלה בסולם הדרגות, והיום הוא כבר מרוויח מזכורת מכובדת, יופי. איפה יחד עם זה במקביל מגיע גם ההתפתחות של העולם הפנימי, בהתאמה. זאת אומרת, ככל שהבן אדם מתפתח מבחינה חיצונית, אז זה אומר שהוא פתח לעצמו עוד כלים ויכולות שהוא יכול להשתמש בהם לפיתוח של העולם הפנימי שלו. אם אתה מסוגל להגיע לתפקיד בכיר כלשהו באיזושהי מערכת אזרחית של עבודה, מקצוע, אתה מנהל באותם כלים להשתמש גם לפתח את העולם הפנימי שלך, בהתאמה. אני אומר כל זה בסוגריים על הבן הדרתי, אבל בואו נחזור עכשיו לפסקה. בפסקה אומר על העולם, העולם הולך ומתפתח, פעם העולם היה יותר פגני ויותר, נקרא לו, מפגר במשמעות מסוימת של צורת חיים, של התנהלות, אפילו ברמת האוכל, מגורים, מודדות עם חום וקור, דברים מאוד בסיסיים של הבן אדם, והעולם הולך ומתפתח ומשתכלל, בקצב מדהים. אז יחד עם הפיתוח החיצוני של העולם והשכלול שלו, יחד איתו מיד צריכה לבוא גם התהליך של ההתפתחות של העולם הפנימי של העולם, של בני האדם. אז עוד פעם נקרא את המשפט הראשון. העולם הפנימי צריך להיבנות תמיד, ולהשתכלל בלא ערף. עוד יותר מאשר הבניין התמידי של העולם החיצוני, בסדר? אז ככל שאנחנו מתפתחים יותר טכנולוגית, אנחנו צריכים בהתאמה להתפתח יותר ערכית ואידיאולוגית, כעולם. זה משפט כללי שהוא פותח את הפסקה. עכשיו, ברוחו של אדם, כל מה שהוא מוצא על פי יסוד החפץ הפנימי לטובה, זה בניין פנים. וכל מה שהחפץ הפנימי עומד מרחוק, או אינו משתתף בזה, הרי הוא בניין חוץ. בואו נסביר את זה. הוא אומר, איך אנחנו נדע לאיזה תחומים אנחנו שייכים לעולם החוץ, ואיזה שייכים לעולם הפנים שבתוך הבן אדם. אז הוא נותן קריטריון מאוד ברור. הוא אומר, תדע לך, כל דבר שהרצון משותף איתו, הרצון הפנימי של הבן אדם, זה אומר שזה שייך לעולם פנים. מה שלא שון, זה שייך לעולם חוץ. בואו ניתן דוגמה. אם בן אדם עכשיו לומד מקצוע, לומד מתמטיקה, בסדר? למה? כי הוא עושה פסיכומטרי, אז הוא לומד עכשיו לפסיכומטרי. כל עוד הלימודים של הפסיכומטרי לא נוגעים בעולם פנים של הרצון שבו, אז זה נשאר בתוך הפיתוח של העולם החיצוני שבו. כלומר, האם הבן אדם הפך להיות יותר טוב כדי שהוא ישב 8 שעות על פסיכומטרי? זאת אומרת, האם זה נגע בעולם הפנימי שלו? האם זה הזיז משהו בעולם הרצון שלו? זה פיתח לו איזושהי תכונה של רצון כלשהו להתרומם, להתעלות, להיות טוב יותר, להיות יעיל יותר, בסדר? אם כן, אז זה אומר שזה שייך לעולם הפנימי. אם לא, זה אומר שזה שייך לעולם החיצוני. יש איזו אמירה של אחד מחכמי הגויים, שהוא היה חכם במתמטיקה וגיאומטריה, אז שאלו אותו, איך אתה מתנהג כמו בהמה? לא מוסרי ולא לא מתנהג כמו בן אדם. אז הוא אומר, זה שאני חכם בגיאומטריה, אז הוא אומר שאני צריך להיות משולש, נכון? תרגמתי את זה בשפה חופשית. זאת אומרת, זה שאני דוקטור למתמטיקה, לגיאומטריה, פרופסור, זה לא אומר שאני גם צריך להיות משולש. זאת אומרת, יש נתק בין העולם הפנימי לעולם הפנימי. אז אומר הרב, הנה יש לנו פה קריטריון, אם זה נשאר חיצוני לבן אדם, לא נוגע בעולם הרצונות שלו, זה נקרא עולם חיצוני. אם זה נוגע בעולם הרצונות, זה נקרא עולם פנימי. אז אני קורא עוד פעם את המשפט הזה. ברוחו של אדם, כל מה שהוא מוצא על פי יסוד החפץ הפנימי לטובה, זה בניין פנים, הוא בונה את הפנים שלו. וכל מה שהחפץ הפנימי עומד מרחוק, או אינו משתתף בזה, הרי זה בניין חוץ. בסדר? אז אם בן אדם עכשיו פיתח את העולם החיצוני שלו, הבאתי מקודם דוגמה של מתמטיקה, אז בואו ניתן דוגמה אחרת של
איזה אומנות לחימה, בסדר? אז אומנות לחימה, אז אם היא נשארה שהיא לא קשורה לעולם הרצון שבו, אז היא פיתוח של העולם החיצוני. אבל אם זה נגע גם בעולם הפנים שבו, עולם הרצון הפך אותו להיות בן אדם טוב יותר, אפילו ברמה מאוד בסיסית של יעילות, כתוצאה מזה שהוא למד אומנות נחימה, אז עכשיו הוא בן אדם חד יותר, הוא זריז יותר, הוא יעיל יותר בתפקוד ביום יום שבו, זאת אומרת, העולם הרצונות שלו יותר מחודד, אז זה אומר שזה נגע גם בעולם הפנים שבו. אמנם היא הנמוכה, כי זה רק בעולם ההתייעלות התפקודית שלו, אבל עדיין זה כן כבר מחובר לאיזשהו משהו של פנים. בסדר? אם הוא עכשיו נכנס לאיזה מסלול של מרתון, עושה אימונים במשך שנתיים, כדי שבעוד שנתיים הוא יוכל לעשות מרתון. בסדר? זה לכאורה שייך לעולם החוץ, עולם החיצוני, זה רק מפתח סיבולת לב ריאה. בסדר? הוא מפתח את שרירי הרגליים. יופי. אז זה יכול להישאר רק עולם חיצוני. פיתוח ושכלול של העולם החיצוני. אבל אם הוא יצליח לקחת את התהליך הזה ולעשות איתו גם משהו שנוגע בעולם הפנים שבו, אז מעולה. אז הוא מפתח את עולם הפנים במקביל לעולם החיצוני ובעזרתו של העולם החיצוני. בסדר? זו שאלה. כן. אמרנו בשיעור הקודם לדעתי שכאילו יש כל מיני דרכים לשכלל את הרצון, חלק מהדרכים היו דברים כאילו די פשוטים, כמו זה שדיברנו על לשים שעון מעורר. נראה לי שזה לא התקשר, כאילו זה נשמע לי שזה לא מתקשר פה, זאת אומרת לשים שעון מעורר בשביל לקום מוקדם או משהו בסגנון, הוא לא חלק מהעולם הפנימי. אז אני שואל, האם חיזוק הרצון ולא רק עידון הרצון יהיה קשור, כאילו פעולות שהן חיזוק הרצון ולא עידון הרצון, גם יכללו בעולם הפנימי, או שהם יהיו חיצוניים? כן, אז לכן אמרתי פה את הדוגמאות, שהוא נוגע גם בעולם הפנימי, ואמרתי שאפילו שזה נוגע בעולם הפנימי, רק ברובד הכי נמוך שלו, שזה חיזוק כוח הרצון שלו. היעילות, הזריזות, זה דוגמאות של עולם פנימי, אבל נמוך. זה לא נוגע בעולם הפנימי, הרוחני, העליון, הנשמתי, הערכי, האידיאולוגי שלו, לא. זה נוגע רק בתחום של חיזוק הרצון שלו כבן אדם, להיות בן אדם ולא בטאטה. טוב, אז זה עולם פנימי, אמנם נמוך, אבל זה כן נוגע בעולם הפנימי. וזה גם מתקשר למה שדיברנו בשיעורים קודמים. כן? פיתוח עולם הרצון, הכוח הזה, השריר הזה של הרצון, הוא שריר שיש לו מדרגות ועוצמות שונות, ופה דיברנו והבאנו דוגמאות, אפילו רצינו לחדד עד כמה נמוך הבן אדם מגיע בחידוד העולם הפנימי שלו, וזה כבר בכל זאת איזה מין מהלך חיובי, שהעולם הפנימי שלו, אפילו בחלקים הנמוכים האלה שהזכרתי, גם הוא כבר משתכלל בעקבות העולם החיצוני. אז זה בן אדם שהוא יעיל יותר, הוא בן אדם טוב יותר בהקשר הנמוך, בזכות זה שהוא פיתח את העולם החיצוני של השרירי רגליים וסיבולת לב ריאה. בסדר? אז הוא עבד על כוח הרצון, עכשיו השלב הבא יהיה כמובן לרומם את העולם הפנימי במדרגות היותר גבוהות שלו. אני רק הבאתי את זה כדוגמה, לראות איפה אפילו ברובד הכי נמוך יש חיבור בין העולם החיצוני לעולם הפנימי. אבל ודאי שהשאיפה, בטח פה של הרב בפסקה, היא תהיה שהבן אדם ירומם את העולם הפנימי היותר גבוה שבו. בסדר? אבל בכל מקרה המכנה המשותף יהיה, מה יושב לנו בפילטר שמחבר בין העולם הפנימי לעולם החיצוני? הרצון. כוח הרצון זה הכוח שיושב בדיוק בחיבור. ואם מה העולם החיצוני נוגע בעולם הרצון, זה אומר שהוא נוגע בעולם הפנימי שבו. ואז בתוך העולם הפנימי כבר יש סרגל של איזה גובה עולמי הוא בונה. ואני הבאתי דוגמה של הכי נמוך. בסדר? אבל בכל מקרה זה חייב לגעת גם בעולם הפנימי, בטח כמה שיותר גבוה, יותר טוב. זה שונה מאותו מתמטיקאי שאמר שהוא לא צריך להיות משולש. זה שהוא גאון במתמטיקה, זה לא אומר שהוא צריך גם להיות משולש. אין קשר בין הידע החיצוני שלו לבין העולם הפנימי מוסרי שלו. ואצלנו ביהדות זה לא ככה. פה הוא מציב לנו רף, הוא אומר, זה צריך להיות מחובר, העולם החיצוני צריך להיות מחובר עם העולם הפנימי. מקודם דיברנו על העולם כולו,
וגם כל בן אדם, כל פרט בתוך העולם צריך להיות באותו מהלך. בסדר? כן. בואו נמשיך את הפסקה. אפילו ההכרה... כן, כן. בגדול, אז ההבדל בין אם זה מפתח את העולם הפנימי ועד כמה זה תלוי בגישה של האדם, השאלה הבאה שלי זה, או דוגמה לזה, אם אדם יכול ללמוד תורה ולא לפתח את העולם הפנימי שלו, או ללמוד אוטומטיקה וכן לפתח. תכף נגיע לזה, כן? תכף אנחנו ניגע בזה. בואו נראה. אפילו ההכרה המדעית איננה נחשבת לבניין פנים, כי אם כשהיא משתכללת כל כך, עד לכדי הטבעת הרצון היותר עמוק על פיה. אבל כל זמן שתהיה רק מדייק וחפץ הלב בחייו אינו נוטל חלק במעמק עם הציורים הללו, הרי זה רק בניין חיצוני. שאין ההשלמה היחידית והציבורית נבנית בהם בניין עד היד. בסדר? כלומר, בן אדם יכול להפוך להיות פרופסור בכל מיני מדעים, ואפילו במדעי הרוח, ועדיין שום דבר לא נוגע בעולם הפנימי שלו. תקלה כזאת יכולה לקרות. בסדר? זה מה שעכשיו אמרנו. אני קורא את זה עוד פעם. אפילו ההכרה המדעית אינה נחשבת לבניין פנים, כי אם רק כאשר היא תהיה משתכללת כל כך, עד כדי שהיא תטביע איזה שינוי כלשהו ברצון היותר עמוק. הרצון שבאדם זה השריר של הרצון. אבל כל זמן שתהיה רק מציירת והוגה, זאת אומרת באיזה מושכלות עליונות כאלה, או פילוסופיות כאלה, אבל חפץ הלב בחייו אינו נותן חלק במעמק החיים הציוריים הללו, זאת אומרת זה לא נוגע בו בעולם הפנימי שבו, הרי זה בניין חיצוני. שאין ההשלמה היחידית והציבורית נבנית בהם בניין הדעת. זה לא מועיל להשתכללות של האדם ולהשתכללות של העולם. ולכן גם אם הוא יהיה פרופסור, דוקטור, פילוסוף בעולם הרוח, אם זה לא משנה את העולם הפנימי שלו, זה לא הופך אותו להיות בן אדם יותר טוב, יותר מוסרי, יותר עליון, אז זה שום דבר, זה חיצוני. זה עולם חיצוני שלא משפיע עליו. זאת תקלה. זה חייב להיות מקביל גם לעולם הפנימי. עכשיו נענה לשאלה שלך, הנה, זהו, על זה הוא מדבר. התורה והעירה, עכשיו אנחנו נכנסים לתוך הקודש, החוכמה והתפילה, ההכרה והעבודה, כל הזוגיות הזאת, כשהם באים תמיד יחד, אינם משפרים את העולם, בין מצידו הפנימי ובין מצידו החיצוני. ואז כשמשקל אחד חסר מהזוגיות הזאת, שתכף אני אחזור אליה, אז חסר לעומתו בסדר הבניין, לפי החיסרון, מחסור פנימי או מחסור חיצוני. ההכרות צריכות להיות נמסרות תמיד לפי אותה עמידה, שיזעזעו את הנטיות של הרצון מהדממה שלהם, ויעוררו לטובה. אז בונות ההכרות, יחד עם השכלול החיצון, שהן משחררות כתרוח האדם, גם את העולם הפנימי שלו. זו הנקודה המרכזית של הפסקה. אז מה הוא אומר? מה צריך לקרות? בואו נראה את הזוגיות שהוא מביא אותה כדוגמאות. אני חוזר חזרה לתחילת המשפט האחרון. עצרנו פה. התורה והעירה. בסדר? אז מה זה עולם פנימי ומה זה חיצוני? מה אתם אומרים? תורה ועירה. התורה מה זה? פנימי. חיצוני. והעירה? לא ההפך. העירה תהיה פנימי. נכון? תורה זה אוסף של ידיעות. הוא יכול ללמוד תורה כאוסף של ידיעות, אבל אם לא מצטרפת יחד עם זה את העיראה שהיא הבת זוג של העולם הפנימי המקביל, אז זה אוי ואבוי. אז יכול להיות שהוא יהיה דוקטור לתלמוד. הוא יקבל פרס ישראל על מחקרים בעולם התלמוד וכתבי היד התלמודיים ועוד ועוד תארים כאלו ואחרים סביב פיתוח עולם התלמוד, אבל הוא לא תלמיד חכם. הוא יכול להיות שהוא יודע המון תלמוד, אבל הוא לא תלמיד חכם. כי תלמיד חכם זה מי שנתן לעולם החיצוני, כלומר לאוסף הידיעות של הגמרא, להפוך אותו להיות יהודי קדוש. אז ככל שאתה לומד יותר תורה, אתה צריך להפוך להיות יותר קדוש. זה העירה או המוסר. אבל אם יש נתק בין שניהם, אז אוי ואבוי. אז זה חיצוני בלבד, זה פיתוח עולם חיצוני, למרות שהוא יודע יותר תורה. אותו דבר, החוכמה והתפילה, נכון? אז החוכמה יהיה, והתפילה יהיה הרגש, נכון? אז אוי ואבוי אם יהודי
לומד מסכת מידות על בניין בית המקדש והמידות של הכלים השונים של בית המקדש, אבל אחר כך בתפילה שהוא סיים ללמוד, הוא לא התפלל ובכה על חורבן ירושלים. אתם מבינים איך שזה חייב להיות במקביל? זה חייב להיות משלים זה את זה, החוכמה והתפילה, או ההכרה והעבודה, בסדר? ההכרה זאת ההכרה הפנימית, והעבודה זה עבודת המצוות. אז אם הוא רק מקיים מצוות חיצוני, שזה עולם של מעשה, אבל הוא לא מחבר יחד איתו את ההכרה, את ההזדהות, אז אוי ואבוי, אין חיבור בין העולם החיצוני לעולם הפנימי. ולכן כל הזוגיות הזאת שהוא מביא כאן כדוגמאות, כשהם באים תמיד יחד, אז הנה משפרים את העולם, בין מצידו הפנימי ובין מצידו החיצוני ביחד, אז מעולה. אבל כשמשקל אחד חסר, חסר לעומתו בסדר הבניין, לפי החיסרון. אז או שחסר רגל אחת של הפנימי, או מחסור חיצוני, בכל מקרה הבן אדם צולע. ההכרות צריכות להיות נמסרות תמיד, לפי אותה המידה שיזעזעו את הנטיות של הרצון, מהדממה שלהם, ויעוררון לטובה. הנה, זה הפתרון לדעת, אם אני באיזון נכון בין חיצוני לפנימי, מה קובע לי את האיזון הזה? הרצון. האם זה נוגע ברצון או לא נוגע ברצון? אם זה משנה את הרצון, מזעזע אותו, גורם לו להיות מהיר יותר, חד יותר, פנימי יותר, משפיע על הלב, אז זה מעולה. אבל אם לא, אז זאת אומרת שזה סתם חיצוני, אוסף ידיעות שלא משפיע עליו. ואז אם הן כן משפיעות על הרצון, אז בונות ההכרות, יחד עם השכלול החיצון, שהן משכללות את רוח האדם, גם את העולם הפנימי שלו, ואז זה מצוין. זה המהלך שצריך לקרות, בסדר? החיבור שבין עולם פנימי לעולם חיצוני. אז זה עונה על השאלה שלך, נתנאל, לגבי הלימוד תורה. איפה לימוד התורה נכנס בסיפור הזה? אז הנה, גם הוא נכנס לתוך אותו, לתוך אותה נוסחה. אם לימוד התורה לא מעורר את הרצון, אז זה לימוד חיצוני. וזה יכול להיות סתם שעשוע אינטלקטואלי כזה. ולכן בכל לימוד תורה אנחנו צריכים לראות איפה זה פוגש אותנו, איפה זה פוגש את העולם הפנימי שלי, את הרצון שלי לשינוי, להפוך להיות לבן אדם טוב יותר, להיות בן אדם עובד השם יותר, אבל לא עובד השם חיצוני, אלא עובד השם פנימי. בסדר, ברור איך זה עובד? כן, תודה רבה. עכשיו, בואו המחשות ודוגמאות לזה. ניתן דוגמה. אם בן אדם, מידת היחס שלו, שהוא לומד נגיד היסטוריה, לא משנה באיזה מסגרת, או שהוא קורא משהו ששייך לעולם של ההיסטוריה, או שהוא לומד ממש היסטוריה, או מתמקצע בעולם ההיסטוריה, יכול להיות שתי תנועות. תנועה אחת שהיא תנועת העולם החיצוני, שהוא לומד את ההיסטוריה כאוסף של ידיעות, חיצוני לו, והוא לומד את האינפורמציה הזאת שקוראים לה היסטוריה, מה קרה בכל שלב, לפני הספירה, אחרי הספירה, אבל כל הידע והאינפורמציה הזאת נשארת חיצונית אליו, הוא לא מכניס אותה לתוך העולם הפנימי שלו, איפה הוא מסיק מזה את המסקנות שמשנות את המחשבה האידאית שבו, איפה זה הופך להיות בשבילו איזה מין דרך שהוא בוחר בה במהלך החיים העכשוויים שלו, למרות שהוא מדבר על אירועים שקרו לפני הרבה מאוד זמן. אז אתם מבינים איך אפשר להיות שני אנשים, אחד פרופסור להיסטוריה, והחבר שלו, קולגה שלו, גם פרופסור להיסטוריה. אבל זה משנה גם את העולם הפנימי שלו יחד עם לימוד ההיסטוריה, וזה לא. זה שני אנשים שונים. הראשון יהיה בן אדם יותר ערכי, יותר אידיאולוגי, ולימודי ההיסטוריה שלו מחזקים אצלו את העולם הרוחני האידאי שבו, ואצל השני לא. הוא יודע המון חומר, אבל זהו, זה נשאר בתוך הקלסרים כחומר, אפילו בתוך הקלסרים של הראש, אבל זה לא יורד אל הלב. ולכן זה שני אנשים שונים. יכול להיות אותו דבר ארכיאולוגיה, בסדר? יכול להיות שני אנשים, חופרים באותו אתר, נגיד בחפירות של הדרך העולה לירושלים, מתחת שם לעיר דוד, נכון? חופרים מנקבת השילוח עד למעלה, עד הכניסה להר הבית. הדרך שבה עלו עולי הרגל,
שלוש פעמים בשנה, במשך מאות בשנים. אז חופרים, חופרים, ומוצאים שם כל מיני דברים מאוד מעניינים וכו'. עכשיו, שני אנשים חופרים. אחד מתייחס לחפירה הזאת כאיזה מין סקרנות היסטורית כזאת, מה קרה ואיך הם חיו ואיך הם התנהלו, והשני ממש הוא נוגע באדמה, והוא ממש מרגיש איך שהוא נוגע ברגבי ההיסטוריה של האומה שלו, זה נוגע לו בנקודת הזהות הכי פנימית שלו כיהודי. פה, על האדמה הזאת, הלכו אבות אבותיי לפני אלפי שנים ועלו לבית המקדש, והוא כולו מתרגש ומזדהה, הוא ממש מרגיש את ההתרגשות שלהם כשהם עולים לבית המקדש, והוא עכשיו נוגע באותן מדרגות כמו שהם עלו. אתם מבינים? יכול להיות מדריך טיולים כזה. אז יכול להיות מדריך טיולים אחד, שהוא בסדר, הוא מעביר את החומר, למד אותו, ועכשיו הוא מקיא אותו על הקבוצה. אבל יכול להיות מדריך טיולים כזה, שהוא ממש חי ומזדהה עם מה שהוא מעביר, הוא ממש חי ומרגיש את רגבי אדמתה, או את הדמויות שהוא מוליך את הקבוצה בעקבותיהם. יכול להיות בן אדם שגר במקום מסוים, והמקום הזה מסמל משהו, תגיד, אם אנחנו גרים פה בהר חברון, ואנחנו נמצאים באותם אזורים שדוד המלך הסתובב, כשהוא ברח מפני שאול וכו'. פה ממש על אותם גבעות, דוד המלך הלך עם הצאן שלו. אז אפשר לחיות על אותה גבעה, שני אנשים, שני שכנים, אחד חי על הגבעה הזאת, אבל זה עולם חיצוני לו שהוא גר במקום הזה. בסדר, זה, אין לזה שום משמעות לגבי חלק מהזהות שלו והתפיסה שלו, מה הוא חי ולמה הוא חי דווקא פה. ומישהו אחר שגר על אותה גבעה, אבל הוא ממש מרגיש איך הוא חי בהמשכיות לדוד המלך. ממש פה דוד המלך ישב, והוא מרגיש ממש הזדהות עם דמותו של דוד ועם מה שדוד מייצג. והוא ממשיך את דרכו של דוד בזה שהוא עכשיו גר באותם מקומות שדוד המלך הלך בהם. והוא משתדל להיות גם דוד המלך קטן, בהנהגות שלו, בהתנהלות שלו, כי הוא מרגיש חובה להתנהל ככה, כי הוא מרגיש מחויבות לזה שהוא גר במקום מחייב כזה. בסדר? עוד דוגמה, נגיד יהודי שהוא כהן. אז יכול להיות שהם שני אחים כהנים. אחד מתייחס לזה שהוא כהן כאיזה אלמנט חיצוני. בסדר, אז הוא יודע שהוא כהן, זה רק מחייב אותו בתפילה ללכת לברך את עמו ישראל בשלום. אח שלו, הוא גם כהן, לא רק שהוא מרגיש את המחויבות לברך את עמו ישראל בשלום, בתפילה הוא מרגיש ממש איזה מין מחויבות כללית להיות בערנות, שאם נבנה בית המקדש מחר, אז הוא צריך לשרת את עם ישראל בבית המקדש. הוא ממש מרגיש את האלמנט הזה בתוך החיים שלו. יכול להיות שהוא אפילו הזמין כבר סט של בגדי כהונה שנתפרו בצורה מיוחדת, שיהיה לו בארון, שאם יבנה בית המקדש, ישר הוא יוכל ללבוש את בגדי כהונה ולעלות לבית המקדש. אז הוא חי את התודעה הפנימית של היותו כהן. יכול להיות שמישהו לומד גמרא. שני אנשים לומדים חברות הגמרא. אחד לומד את הגמרא כאיזה ידע חיצוני אינטלקטואלי, והחבר שלו, שלומד יחד איתו חברותה, לומד את זה ממש, והוא מרגיש איך תוך כדי ההתפלפלות הוא ממש מחדד מה רצון השם היותר מדויק במקרה שהגמרא מביאה. אז הוא עובד השם עם העולם הפנימי שלו, זה יהודי אחר לגמרי. וכן על זה הדרך אנחנו יכולים להתייחס להמון המון דוגמאות, החיים יכולים להיות או במסלול של עולם חיצוני, או במסלול של עולם פנימי. שאלות? לא ברור לי, או לא ברור לי, אבל מוזר לי המשפט הפותח של הפסקה עם כל מה שדיברנו אחר כך. כאילו, כל מה שדיברנו אחר כך, זה מה המעשים החיצוניים, מה התמורה שלהם על הפנימי. אבל כאילו בהכרח התמורה היא לא תהיה יותר גדולה. והרב במשפט הפותח אומר שהתמורה צריכה להיות יותר גדולה. איך זה מתיישב? כן, במשפט הראשון הוא מתווה את הכיוון הכללי. הדרך צריכה להיות כמו המשפט הראשון, שהעולם הפנימי
צריך להשתכלל בלא ערף, בהתאמה ובתוספת לעולם החיצוני. זה קריאת הכיוון הכללית. ואז הוא מתחיל את הפסקה, ומתחיל להסביר מה זה עולם פנימי, מה זה עולם חיצוני, ואיך הם צריכים להיות משולבים ביחד, כשהפרמטר שהוא נותן לנו, מה זה משולבים ביחד, זה האם זה משפיע על הרצון או לא משפיע על הרצון. האם זה הופך אותו לבן אדם אחר או לא. זה הקשר בין הפתיחה לבין ההמשך. אבל איך הפנימי עולה על החיצוני? אם אמרנו שהחיצוני משכלל את הפנימי. לא, הפנימי הוא יותר חשוב מהחיצוני, ולכן הוא צריך להיות בפור עליו. צריך כאילו כל הזמן לתת גז על הפיתוח של העולם הפנימי. למה? כי הפיתוח של העולם החיצוני, כבר העולם, המציאות מכריחה אותו להתקדם. אבל העולם הפנימי, אם לא תיתן דגש על זה, אם לא תיתן פוקוס ותהיה על זה, אז הוא ישחק, הוא בכלל לא יהיה. ולכן צריך כל הזמן כאילו להיות באיזה מין פור, לתת איזה יותר פרס, לחץ על הפיתוח של העולם הפנימי, שיהיה כל הזמן במקביל לעולם החיצוני. זה כאילו הצעת הרמב״ם כזה, זה שביל הזהב כזה? זה לתת קונטרה כאילו? לא יודע, שם ברמב״ם הייתי הולך את זה לכיוון אחר. אבל פה זה עבודה תמידית, זה לא רק בזמן הריפוי, כמו שהרמב״ם שם מדבר, להגיע לאמצע. פה זה באופן קבוע צריך להיות רגל על הגז כלפי פיתוח של העולם הפנימי. בסדר? כן. אני רוצה להראות לכם פסקה משלימה למהלך הזה, שנמצאת באורות הקודש. יעלה לכם פה את הפסקה המשלימה הזאת, בתור הרחבה ותוספת. באורות הקודש, ממש בהתחלה, הרב מביא את הפסקה הזאת, שהיא קשורה אלינו. הוא כותב ככה, חוכמת הקודש היא נעלה מכל חוכמה, בזה שהיא מהפכת את הרצון והתכונה הנפשית של לומדיה, לקרבם לאותה הרוממות שהיא בעצמה מתעצמת בה. מה שאין כן כל החוכמות העולמיות, אף על פי שהן מציירות עניינים נשגבים יפים ואציליים, אין להם אותה התכונה המפעלית להמשיך את המהות העצמית של ההוגה בהן אל ערכן. ובאמת אין לה יחס כלל ליתר הכוחות והעצמיות של האדם, חוץ מכוחו המדעי לבד. הוא נותן פה איזה מין הבחנה עקרונית בין חוכמת הקודש לבין שאר חוכמות העולם. הוא אומר, כבר בחוכמת הקודש תמון הפוטנציאל, גם את הפוטנציאל הזה ראינו מקודם שאפשר לא לממש, אבל קיים הפוטנציאל הפנימי שחוכמת הקודש היא שונה מכל החוכמות האחרות. למה? כי היא באופן טבעי תשפיע על הרצון ועל הנפש של מי שלומד את התורה. כמובן שהוא יכול להתכחש לזה ולא להביא את זה לידי ביטוי, אבל שידע שיש בתוך החוכמה של הקודש את המתנה בילד אין, תמונה שהיא שינוי העולם הפנימי שלו. מה שאין כל כל החוכמות העולמיות, בן אדם יכול ללמוד כל מיני חוכמות, אבל בהם לא תהיה אותה השפעה. אף על פי שהן מצרות עניינים נשגבים ויפים ואציליים, יכול להיות פילוסופיה, כל מיני חוכמות מאוד מאוד מעניינות, אין להם את התכונה המפעלית, כלומר שהיא פועלת על הרצון, היא פועלת על הלב של הבן אדם, להמשיך את המהות העצמית של ההוגה בהן אל ערכן, זאת אומרת אל הערך הפנימי שלהם. ובאמת אין לה יחס כלל ליתר הכוחות והעצמיות של האדם, חוץ מכוחה המדעי לבד, אז שאר החוכמות הם ידע, אינפורמציה. וחוכמת התורה היא משהו אחר. היינו פה עכשיו יכולים לפי זה לחלק בין ידיעה לחוכמה. אז חוכמת הקודש הוא מדבר פה היא חוכמת הקודש. ולמה קוראים לזה חוכמה? כי זה פוגש בפוטנציאל את הבן אדם מבפנים שבו. לעומת ידיעה, היא חיצונית, היא פוגשת את האדם רק בחיצוניות שלה. בסדר? זה בכלל יהיה פרמטר, בכלל ההבדל בין ידיעות לחוכמות. יכול להיות שבן אדם שמע איזושהי ידיעה, אבל הוא השאיר אותה חיצונית אליו, ולכן נשארה ידיעה. אבל אם הוא לקח אותה פנימה, והוא שאל את עצמו איפה זה פוגש אותי, איפה זה משנה אותי מחר להיות טוב יותר, יעיל יותר, אז זה כבר הפך להיות חוכמה. בסדר? זאת אומרת, יש פה הגדרה, מה ההבדל בין ידיעות לחוכמות. פה הרב באורות הקודש אומר, באופן עקרוני תדע
שבחוכמת הקודש יש את הפוטנציאל להפוך להיות חוכמה הרבה יותר מאשר בידיעות אחרות שאין להם את זה. וטעם הדבר הוא, למה זה ככה? כי כל ענייני הקודש ממקור חיי החיים הם באים. זאת אומרת, הקודש, חוכמת הקודש לא נבעה מחוכמה אנושית, זה לא מקור חייה. מקור חייה של חוכמת הקודש היא באלוקים, בכבודו ובעצמו, שנתן תורה לישראל. מיסוד החיים המעווה את הכל, ויש בכוח התוכן המקודש, להוות המון ברואים לאין תכלית, לנטוע שמיים ולייסד ארץ, וקל וחומר להטביע צורה חדשה ומובלטת על נפש ההוגה בהם. וכל המדעים של חול, אין בהם את זה הכוח, כי הם אינם מחדשים ומחוללים חדשות מצד עצמם, אלא הם רק מציירים ומציגים לפני ההשקפה השכלית את מה שהוא נמצא במציאות, אז הוא עכשיו נותן לי הבנה איך המציאות עובדת. אז אם אני עכשיו אלמד ביולוגיה, אז עכשיו אני יודע איך התאים מחולקים ואיך הם עובדים, אבל הם לא קשורים ולא משנים את המהות של החיים, הם רק מסבירים איך המנגנון של החיים עובד. ועל כן אינם יכולים גם לעשות את ההוגה בהם לבריאה חדשה, זה לא הופך אותו להיות מישהו אחר, משהו אחר, משוכלל יותר בעולם הפנימי שלו. לעקור אותו מעצמיות, תכונותיו הרעות, ולהעמידו במצב של מציאות חדשה, הוא לא הופך להיות בן אדם אחר. תאורה וחיה באורח החיים האמיתיים העומדים לעדי עד, מה שכן יש אפשרות לעשות את זה בעזרת חוכמת הקודש. חוכמת הקודש יש לה את הפוטנציאל להפוך את הבן אדם להיות בן אדם אחר. בסדר? בן אדם אחר זה אומר שהוא משוכלל ברמה כזאת שהוא, ככל שהוא לומד יותר קודש, ככה הוא הופך להיות בן אדם בעולם פנימי משוכלל יותר. זה הפוטנציאל. עכשיו אמרתי בסוגריים, למרות שהוא כותב פה את זה בצורה כזאת מוחלטת, שגם לפוטנציאל הזה יכול להיות איזשהו חיסרון שהבן אדם לא ירצה להשתמש בו. שמעת? שמעת מה יכול להיות? שהבן אדם לא ינצל את הפוטנציאל הזה. ואז הוא יכול, באמת, כמו שהבאנו דוגמה מקודם, להיות פרופסור לתלמוד, אבל כל התלמוד נשאר אצלו כאוסף של ידיעות, לא הופך אצלו להיות חוכמה, נכנסת לתוך החיים שלו. בסדר? זה ההבדל העקרוני בין חוכמת הקודש לבין שאר החוכמות. וזה עונה לשאלה שלך, ניתן לי מקודם, על איפה התורה נכנסת בתוך הסיפור הזה. בסדר? אז אם כן, הפסקה הזאת היא משלימה ממקום אחר את הפסקה הקודמת, אבל שתיהן הולכות על אותו כיוון. מה צריך להיות מידת היחס בין השכל לרגש? בסדר? או כמו שאנחנו נגדרנו, בין הידיעה לחוכמה. בסדר? אז איך ידיעות השכל מופנמות בתוך הרצון? כלומר, הופכות את הבן אדם בעולם הפנימי להיות בן אדם משוכלל יותר. זה הנושא. אז עכשיו, בדמות שהבאנו, אנחנו יכולים להתחיל לממש את זה, זאת אומרת, להתחיל לחפש איפה זה פוגש אותנו, התובנת יסוד המדהימה הזאת, נכון? איך במה שאני פועל בעולם, אני עובד בסיכון הנכון שבין עולם חיצוני לעולם פנימי. בין אם זה בדברים הגדולים במקרו, בין אם זה בדברים הקטנים במיקרו. ברור? כן, הרב. כן. אפשר להבין מהפסקה הזאת ספציפית, שאתה לומד תורה ומנסה להגיע לרבדים פנימיים ולעבודה על עולם פנימי, אז אתה מגיע גם לרבדים חדשים, ושאתה לומד נגיד מתמטיקה, אומנות לחימה וכו' וכו' וכו', אתה בעצם מחדד דברים שכבר קיימים אצלך? אפשר להגיד משהו כזה? אני לא הבנתי את השאלה. אם אני לומד תורה, אז אני צריך לשים לב איך היא הופכת אותי להיות בן אדם טוב יותר, רוחני יותר, מוסרי יותר. אמרנו שעולם פנימי יפעל לעבוד בכל תחום, כאילו לא משנה איפה אנחנו נמצאים ומה אנחנו עושים. תלוי בגדול בגישה. נכון, ובהחלט. בחוכמת הקודש, זה הפסקה שעכשיו סיימנו, אז כבר תמון בה הפוטנציאל בילד אין. זה מה שקראנו, ההבדל בין חוכמת הקודש לשאר החוכמות. עכשיו, גם כשבן אדם עוסק בדברים אחרים, הוא צריך לחפש איפה זה הופך אותו להיות בעולם הפנימי שלו יותר פנימי. לכן הבאתי דוגמאות של היסטוריה, ארכיאולוגיה,
וכולי. בסדר? בוא ניתן דוגמה למה שאתה מתכוון. כי הדוגמאות שאני הבאתי של היסטוריה וארכיאולוגיה, זה קל לראות את העולם הפנימי שבהם. אבל עכשיו בוא ניקח דוגמה יותר פשוטה, שהקשר הוא יותר נמוך נקרא לו. אז איזה דוגמאות אתם רוצים להביא כדי שנלביש על זה את העולם הפנימי? אם בן אדם עכשיו עושה תואר במתמטיקה, בסדר? אז תשאל, מה הקשר בין התואר במתמטיקה לבין העולם הפנימי? איך הוא יכול להשתמש בהתקדמות של העולם החיצוני שלו להתקדמות של העולם הפנימי שבו? אז אני אענה. נכון שבמתמטיקה אין לי את התוכן הפנימי בתוך המתמטיקה של עולם פנימי, אבל יש לי את היכולת להיעזר בכלים שפיתחתי בשביל העולם החיצוני, ובאותם כלים שאני מפתח את העולם החיצוני, אני משתמש גם לעבודה וחוכמת הקודש. אז אם אתה עכשיו הפכת להיות דוקטור למתמטיקה, זאת אומרת, יש לך כלים שכליים וכוח רצון להיות חוקר בתחום מסוים, בסדר? אז עכשיו זה אומר שגם היכולת שלך לפתח לימוד התורה שלך צריכה להיות בהתאמה. כי אם יש לך את אותם כישרונות בעולם החיצוני, בוא תראה איך אתה משפיע עליהם בעולם הפנימי, דרך אותם כלים שכליים שפיתחת. זה דוגמה אפילו בתחום שהוא אין לו מהות פנימית, אבל בכל זאת אפשר יהיה למצוא לו השקה לעולם פנימי. ברור? שאלות עד כאן. יפה. אז אם אין שאלות, אז נעצור פה.